תקווה וייאוש. יש בנו מזה וגם מזה. בואו ננסה רגע להקשיב למילים הבאות ולנחש מי אמר אותם. בצעירותי, במשך תקופה של 2 או 3, חייתי בהרגשה שהאור בתמונה הולך ודועך. המשכתי לעשות את עבודתי, אבל העיק עליי דיכאון שחור משחור. אני לא אוהב לעמוד בקצה הרציף כשרכבת אקספרס עוברת דרך התחנה. אני מעדיף לעמוד מאחור, ואם אפשר שעמוד יחצוץ ביני לבין הרכבת. אני לא אוהב לעמוד על סיפון אונייה ולהביט למטה אל המים. הרף עין יכול לשים קץ לכל. די בכמה טיפות של ייאוש. כשאני קוראת את המילים האלה, הלב מתמלא בעצב, בתחושה שמדובר במישהו שמתמודד עם ייאוש, עם עצבות, עם דיכאון, שכשהוא יוצא למקומות כמו הים או תחנת רכבת, הוא מרגיש איזשהו תחושות של מחשבות על החיים, מחשבות מלנכוליות וכו'. ומי אמר את המילים הבאות, ומה התחושה שמתעוררת בנו שאנחנו קוראות אותם? למרות שאזורים גדולים באירופה ואומות עתיקות ונודעות נפלו או ייפלו בידיו של הגסטאפו וכל מערך השלטון הנאצי הנתעב, אנחנו לא נהסס ולא ניכשל. אנחנו נמשיך עד הסוף. אנחנו נילחם בימים ובאוקיינוסים. אנחנו נילחם בביטחון ובכוח גדל והולך. באוויר, בחופים, נילחם באדמות הנחיתה, נילחם בשדות וברחובות, נילחם על הגבעות. אנחנו לעולם לא ניכנע. קטע שאני מניחה שרובכם זיהיתם מנאום מאוד מאוד מפורסם של ווינסטון צ'רצ'יל בזמן מלחמת העולם השנייה. אז למרבה הפלא גם הציטוט הראשון וגם הציטוט השני שייכים לאותו אדם, לווינסטון צ'רצ'יל. הציטוט הראשון שמעורר בנו תחושה של אדם מיואש, אדם עצוב, אדם מדוכא, והציטוט השני שמפיח הרבה אומץ ותקווה ונותן לנו ככה איזשהו דימוי של מצביא מאוד מאוד מיוחד. אז מה קורה פה? האם יש פה אדם עם פיצול אישיות? האם יש פה אדם שבתקופות שונות בחיים שלו בצורה לא עקבית? אז לא. ווינסטון צ'רצ'יל היה אדם מצד אחד עם מזג דיכאוני ומלנכולי, ומצד שני אדם אמיץ ונועז. הוא הכיר את הייאוש מקרוב מאוד, אבל הוא גם היה חדור בתקווה. ואיך זה הולך יחד? אז יש לנו במידה שמשתנה מאדם לאדם וממצב למצב איזושהי נטייה לשפוט את העולם ואת עצמנו במונחים של שחור לבן. מה זה אומר? זה נטייה לראות דברים בצורה מאוד קיצונית. אני או כזאת או כזאת. וזה חסכוני, זה הישרדותי, זה מהיר. לעתים נדירות זה גם נכון. רוב הזמן לא כל כך. אנחנו מתבוננים בעולם במשקפיים שיפוטיות כאלה או בעצמנו בשחור לבן, כי זה איזשהו שריד של חשיבה מאוד ילדותית, שהיא לא בשלה, היא מאוד אינטואיטיבית, היא לא מפותחת, זה מה שילד יודע הרבה פעמים לעשות, להחליט אם זה שחור או לבן, אם זה לכאן או לכאן. וזאת גם חשיבה קצת הישרדותית, כי במצבים של צורך הישרדותי, כשאנחנו צריכים להיות מהירים, חדים, ממש לחרוץ גורלות, באמת לפעמים יש איזה צורך לחשוב בשחור לבן. אבל באופן כללי, כמו שאומרות הסבתות החכמות, החיים הם לא שחור לבן, ולכן להפעיל חשיבה שהיא יותר ילדותית, והיא יותר הישרדותית, בדרך כלל זה בעייתי. ובעולם של טיפול CBT, של טיפול התנהגותי קוגניטיבי, באמת אומרים שאחת מטעויות החשיבה המזיקות ביותר לרווחה הנפשית שלנו, זה חשיבה בשחור לבן. איך כל זה קשור לצ'רצ'יל ולתקווה? אז צ'רצ'יל הוא ידוע ומפורסם כסמל של אומץ, כסמל של תקווה. אבל הוא לא רק זה, כי הביוגרפיה שלו, המרתקת, מלאה כל מיני סימוכים ורעיונות שמלמדים אותנו שהוא סבל מדיכאונות, שהוא סבל ממראה שחורה ומייאוש. כלומר, הוא לא או זה, הוא גם זה וגם זה. והתמיל המיוחד של שניהם באישיות שלו והיכולת שלו להתמודד עם הייאוש ולפעול באומץ, זה מה שהפך אותו לצ'רצ'יל וזה מה שהשאיר חותם מאוד מאוד מיוחד על ההיסטוריה. אז צ'רצ'יל הוא אמנם יוצא מן הכלל, ואין ספק שהדמות שלו היא לא סטנדרטית, אבל משהו ביוצא מן הכלל הזה מעיד על הכלל, מעיד על כל אחד מאיתנו. באופן פרטי. להתבונן בעצמנו ובמצב רוח שלנו, בייאוש או בתקווה, או בעצב או בשמחה, במשקפיים של שחור לבן, ולמיין את עצמנו לאיזה צד של אישיות או של קטגוריה, זה לא נכון וזה לרוב גם לא פרקטי, זה לא עובד וזה לא מקדם אותנו. בהרבה מאיתנו יש גם וגם, גם ייאוש וגם תקווה, גם עצב וגם שמחה, גם אמונה וגם חשש, ושניהם יכולים להיות חזקים. השאלה, מה קורה במאבק?
ונדמה לי שחלק מההבנה הזאת, חלק מהרעיון הזה, שיש בנו גם וגם, וזה שיש בנו גם רגעים של ייאוש, או תקופות של ייאוש, או מחשבות של ייאוש, לא מוציאות מכלל אפשרות את זה שאנחנו גם אנשים מלאי תקווה. אני חושבת שעצם הידיעה הזאת שעוזרת להחזיק את שניהם, היא מאוד חשובה, והיא בפני עצמה מעוררת תקווה.